לארוחת בוקר אני תמיד אוכל ביצה אלומה, פשוט בלי שמן. זה מאוד בריא, לא מקבלים צרבת בין היתר. ככה שיום אחד התברר שהחלמון של הביצה התפוצץ, אי אפשר לעשות ביצה אלומה. אמרת אני אעשה ביצה מקושקשת, ביצה מקושקשת כמו שאנחנו רואים כאן. זה די טעים, מוסיפים מלח, בין היתר אם צריך, וככה. ואת כל זה אני שם בתוך מחבת הזאת, מחבת חרסינה טפלון, ועם הצינור הזה נרוסתה, פנימה לתוך זה ומערבב, מערבב במצגת הזו. וככה זה נוח. הנה יש לו את הפינוח, לא להגיע לכל הפינוח. ובגמר אני מוציא, מקבל את הביצה, מעביר אותה לתוך המיכל הזה, לתוך הצלוחית הזאת, וכך אני ממשיך את הארוחה שלי כל בוקר. מצאתי לנכון להחליף, לשנות, במקום צהלון ביצה אלומה, ביצה מקושקשת. אלא מה? הבעיה היא אחרת. כשהייתי כשדה לנקות, בזמנו הייתי מגרד עם המצקת הזו שמגרדת גם כן ביותר, היא הייתה מגרד מוציאה את הטפלון, לא רק את הטפלון, גם את החרסינה שיש בפנים. אז החלטתי לעבור לאותו מצקת הזו שאני בדרך כלל מערבב את הביצה מקושקשת. אני מנקה מנקה אבל לא מצליח עד הסוף. הגעתי למסקנה שניתן לי, שצריך למצוא משהו שהוא קשיח ברך כדי להגיע ולנקות הרבה יותר. זה לקוח, זה חצי מילימטר ניילון קשיח, לקוח ממכסאות של עוגות, דברי מאפה, וככה גזרתי לי, ואני ככה מגרד. אני מגרד, מגרד, ויוצא נהדר, נהדר. מלכתחילה, לא צריכים לא בזה ולא בזה. מגרד, מגרד, נגמר הסיפור. ככה פתרתי את הבעיה. הנה, יש לכם רעיון. נצלו את זה. די פשוט. תהיו לי בריאים.